גם השמאלנים בישראל שתמכו בפתרון שתי המדינות ובהתנתקות מלאה מהגדה ובחזרה לגבולות 67, גם הם אומרים, רגע, זה אומר שלא יהיה שום כוח ישראלי מעבר לטול כרם וקלקיליה וג'נין? האם אנחנו יכולים לחיות ביטחונית עם איום כזה? זאת אומרת, גם לנו יש הערכה מחדש ביחס לחלק מההנחות אפילו של השמאל הישראלי. השבת השחורה שעברה על עם ישראל מעבר לכאב העמוק שחרתה בלבבות, הביאה גם לליקוי מאורות בחשיבה. מה נכון להישרדות שלנו, כעם לבדד ישכון. לך היו הנחות שהשתנו אחרי 7 באוקטובר? כן, אני מודה בשני דברים. האחד, אני שייך לאלה שהאמינו שהחמאס, מעבר להיותו תנועה מאוד מאוד ג'יהאדיסטית, בסוף הוא ממשלה של מדינה, יש עליו אחריות מדינתית, וזה יגרום לו להתנהג באיזושהי אחריות. ומהבחינה הזאת אני חושב שיש לקח קשה לכולנו, ואני מרגיש את עצמי אשם כמו רבים אחרים שהאמינו שאפשר לשמר את החמאס כפי שהוא. והשני, אמרת 2? פתרון שתי המדינות מחייב הערכה מחדש, ואני לא חושב שהפתרון הזה הוא יכול להיות ישים אי פעם, ובטח לא בעשרות שנים הקרובות.